שלום לכם צופים יקרים, חג הפסח עומד בפתחנו ונשב אם ירצה השם כולנו בליל הסדר, איש איש ומשפחתו ונשמע את שאלות הילדים, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. ויש פירוש מאוד מעניין למילים מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. ההרגל שאנחנו רגילים לשאול, מה הכוונה, למה שונה הלילה הזה מכל יתר הלילות שאנחנו בלילה הזה יושבים כולנו ואוכלים מצה, כל השאלות שאנחנו מכירים שהילדים שואלים. אגב, גם אם אין לך ילדים, אתה צריך לשאול את השאלות האלה, לא לדלג על הקטע. אבל הפשר של השאלות האלה מסביר אברבנאל פירוש מאוד מעניין. מה נשתנה הלילה הזה? זה לא הלילה הטכני שיש חושב בחוץ ומקודם היה אור, אלא הגלות הזאת שהיא חשיכה, והיא כל כך קודרת, והיא כל כך אפלה, וכל כך הרבה יהודים סבלו במשך 2000 שנות גלות. למה היא כל כך שונה הלילה הזה מכל הלילות, מכל הגלויות האחרות שהיו הרבה יותר קלות, יותר קצרות, ולא כל כך ארוכות, ולא כל כך מדכאות? כל כך הרבה מיליונים של יהודים נהרגו במשך הגלות של 2000 שנה. למה זה? ולכן זו השאלה, מה הלילה, מה משתנה הלילה הזה מכל הלילות? כך סובין. תלוש אותם ותגבל אותם בתוך המים, תרדד אותם, שים אותם שטוח ותכניס אותם לתנור. מה יצא? יצא כמו מצה. תוציא את זה, תראה שזה מתפורר לך ביד. זה לא כמו מצה. זה יצא כזה דבר מפורר, כי סובין ומים לא נדבקים. קמח ומים נדבק, הופך להיות דבק, קשוח. אבל סובין מפורר, יוצא לך פירורים. למה אנחנו סובלים? כי הלילה הזה כולנו מסובין. אנחנו דומים לסובין. אוכלים אחד את השני, מפוררים. הלילה הזה צריכים להיות כמו מצה. עם אחד, מאוחד, קשיח, שאנחנו מספיק מלחמה עם אויבינו שבקשים אותנו להשמיד אותנו, ולא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו. והקדוש ברוך הוא מצלנו מידם, אם תהיה לנו יד אחת, קשיחה, עומדת מאוחדת עם עם חזק. אם אנחנו נהיה מפוררים כמו סובין, נמשיך את הגלות. חס וחלילה, אנחנו צריכים להיות בני חורין דומים למצה קשוחה, מלוכדת ומאוחדת. חג שמח לכולכם. פסח כשר לכל עם ישראל.